היי, ברוכים הבאים לסטייל. הערב בתוכנית נכיר מקרוב את אחת הדוגמניות הלוהטות, שהיא גם אימא לשתיים. לאימי הגדולה שלי יש סיי מאוד גדול, זה בערך מריבה כל בוקר, שזה היום אני מחליטה, מחר את מחליטה. היא מבחינתה רוצה רק שמלות מסתובבות. כאילו גם אם אני מביאה שמלה מהממת והיא לא מסתובבת, זה פשוט נפסל. ילדה עצמאית, זה בסדר. גם נראה מי המעצב הישראלי החדש שנכנס לקבוצת גם אני הצבתי פריט לכוכבת בינלאומית. ולירז דרור שלנו תגלה מה הקמפיין העולמי החדש שלה. היי. יהיה בינלאומי היום, בואו נתחיל. כמו בכל שבוע, אנחנו עוקבים אחרי המפורסמים בשלל האירועים, לבדוק שהם מתלבשים בהתאם, ובעיקר לקחת מהם השראה או להעתיק אחד לאחד, זה גם בסדר. אז תגידו שלום למור סילבר, מאתר האופנה מאיפה. היי מור. היי ירדן. בשבוע שעבר עלינו לעמוד האינסטגרם שלנו, תמונה של אגם רוטברג מול אור גרוסמן, מהפרימיירה של פצועים בראש. שתיהן בלוק מאוד דומה, סמלת מקסי שחורה ותיק צבעוני. שאלנו אתכם מי לבשה את זה טוב יותר, ואתם עניתם כמעט פה אחד, אגם. אז מור, מאיפה הסמלה של אגם? אז הסמלה המהממת והקלאסית של אגם היא של המעצב יוסף. האמת שמאוד אהפי את האקססוריס, גם התיק, גם העגילים. והעגילים, אני חייבת לספר, הם של יעד גיינסבורג, היא שדרגה את הלוק, אספה את השיער במיוחד. בשביל שירו אותה. לגמרי, חשבה על הכל. אני אהבתי שהיא עם סמלה שחורה קלאסית ובגלל זה כל האקססוריס טבעוניים. נכון, גם, וזה מבליט העיניים, היא יודעת לעשות את העבודה, והאמת שגם התגעגענו אליה. הרבה זמן לאחרונה היא נעלמה מהאירועי היח"צ, ופתאום לראות אותה ככה על השטיח האדום, זה גאווה. טוב, היא מקבלת תפקיד ראשי, אז היא מגיעה. נכון, כל הכבוד. חוץ מזה, היא בבית ספר למשחק, הם לומדים עד שעות מאוחרות. אז עוד השקה מבית אות, השקה של העונה החדשה של סמולטוק, אפרת גוש, שחקנית סלש זומרת, זה הפך להיות גם וגם. כן, עכשיו עם פלאות. כן, אז היא הגיעה עם סמלה של אמה, תיק של זרה, נעליים של יונייטד ניוד, וכובע היא מצאה איזה נישוק מפריז. איך היא תמיד מוצאת בשפקים דברים. לגמרי, לוק מגניב, אהבת אותו? מאוד אהבתי. אז עוד השקה, ירדן הגיעה אלינו מותג על לואי ויטון, הוא הגיע לקרן רמת אביב, וכל מי שמחשיבה את עצמה פאשניסטה, הגיע להתעדכן. כן, לואי ויטון עשה רילוקיישן, ישר לתוך הקניון. אז פגשנו את נטלי דדון, והיא הגיעה עם גופייה של אלכסנדר ונג, חצאית של פיליפ פליין, פרנזים בדיוק כמוך עם הפרנזים היום. העתקתי קצת. תיק של תום פורד ונעליים של איב סן לורן, ממש. היא כנראה הבינה שאם היא כבר מגיעה לפתיחה של לואי ויטון, אז זה הזמן ללבוש את כל המותגים שיש לה בארון. לגמרי. ובאותו אירוע, גם באמת, איך שלא נראה את דפנה לוסטינג, שלא מפססת כזה אירוע של פאשיניסטות, היא הגיעה עם סמלה פרחונית של יוסף המעצב. תיק קלט של לאסטר ונעליים לבנות שמשלימות את הלוק של אלדור. אני חומדת את הנעליים שלה. כן, יפות, אה? אני הולך לבדוק אם נשארו, או שאני אקח מדפנה. אוקיי, ואני אסיים את הפינה שלי עם אסתי גינסבורג, שהיא לא רק דוגמנית, היא גם מאוד נדיבה. היא הגיעה לאירוע התרמה של בית החולים שיבא. חשבתי שתגידי שהיא נדיבה כי היא החליטה לתרום נעליים ותיקים. לא, לא כל בגדים, אנחנו בפינת אופנה אמנם, אבל... סליחה, אני מתנצלת, כן. אבל לא הייתי מתנגדת לקחת את הסמלה של מיסוני שלה. נעליים של קריסטיאן לובטון, שהיא באמת זה המותג האהוב עליה ממה שאני רואה, ואת הבת של מילר. אני חייבת להגיד שזה אחד הלוקים שלה שהכי אהבתי השנה. כן, מאוד קלאסי. טוב, לפני שנסיים, השבוע המון בנות שאלו אותי על הסמלה שלבשתי לאירוע שיק ושוק של פנאי פלוס, אז הסמלה היא של המותג האוסטרלי סאס אנד בייד, וקניתי אותה באי-ביי. וכל מי שעדיין מסתבך עם האתר, עדי רונן תהיה כאן ביום רביעי ותסביר את הכל. ואם אתם רוצים לראות את הרשימה המלאה של הפריטים הלוהטים השבוע, כדאי להיכנס לאתר מאיפה. מור, תודה רבה. תודה רבה. הימים האחרונים היו עמוסים בידיעות סופר אופנתיות, הכל במבזק השיק שלנו, ונפתח עם מי שאוטוטו נוחתת כאן בארץ. נפתח עם הצלחה נוספת של מעצב אופנה ישראלי עם כוכבת מעבר לים. השבוע הזמרת אלישיה קיז הופיעה בתוכנית הרוח גרמנית לרגל צאת אלבומה החדש. קיז ענדה שרשרת גורמת זהב עם אבני סברובסקי של המותג הישראלי פרסי. זו לא פעם ראשונה שהעיצובים של יניב פרסי זוכים להכרה מעבר לים. רק בשנה שעברה בר רפאלי ענדה שרשרת של המעצב בצילומים למגזין GQ. אם אתם רוצים להשיג את השרשרת של אלישיה בארץ, היא תעלה לכם 3,700 שקלים. אנחנו מחכים לראות מי תהיה הכוכבת הבאה. ונעבור לרון ארד, אדריכל ישראלי מצליח שעובד בעיקר בלונדון, שחבר ליזם הישראלי אסף רביב, ויחד הם השיקו את מותג משקפי השמש PQ לפני כשנה. ארד חבר גם לצלם האופנה המוכר רנקין, ויחד שיתפו פעולה בקמפיין ראשון.
רנקין נודע בעיקר בצילומי הדיוקן של סלבס רבים, ביניהם בריטני ספירס, קיילי מינו, קייט מוס, דייוויד בוי, לילי אלן, הרולינג סטונס, היידי קלום ואפילו המלכה אליזבת השנייה. חדי העין יבחינו שאחת הדוגמניות בקמפיין היא הזמרת לילה רד, שהשיר שלה נשמע ברקע, והיא במקרה גם הבת של רון. הקולקציה החדשה מציגה שני זרמים. הראשון, מגוון זוגות צבעוניים מקולקציית ה-A-Frame, והדגמים החדשים הם משקפיים שמודפסים בטכנולוגיה תלת מימד. מיטב הסלבס האופנתיים בארץ ובעולם כבר ימצאו את המותג, אני ביניהם, ואת המשקפיים ניתן למצוא בחנויות האופטיקה המובחרות. ונסיים עם רשת H&M שממשיכה להפתיע אותנו בשיתופי פעולה מקוריים. אחרי חיבור אופנתי עם מותגי על כמו ורסאצ'ה, לנוון, מרני, מרג'יאלה ואחרים, הפעם הם חברו למעצבת איזבל מרי. מרי היא מעצבת פריזאית שסגנונה מאופיין במאות קלאסיים בשילוב עם מרי יומיומי. I'm a very representative French girl. I think my clothes are speaking better about me than anything. בקולקציה שהצפה ל-H&M היא תציג פריטים בהשראת המלתחה האישית שלה. קולקציה סתווית, מחומרים כמו אור, משי וג'רזי, עם הדפסים שהשתמשה בהם בעבר במותג. חוץ מבגדי נשים, בגדים לנערות ואקססוריז נלווים, מרי תעצב גם בגדים לגברים. הקולקציה תושק בארץ ב-14 לנובמבר ותימחר בחנויות המותג באזריאלי. מעניין מה יהיה אורך התור הפעם. השם אניה מרטירוסוב אומר לכם משהו? אם לא, את הפנים שלה אתם בטוח מכירים. עם רזומה על המסלול בתצוגות כמו פראדה ודיור, אפשר כבר להכריז שהיא האימא הכי לוהטת בסביבה. אנחנו היינו איתה בצילומים לאתר האופנה סטייל ריבר. מצלמים היום סטייל ריבר, קולקציה חדשה, דברים מדהימים שהגיעו. אניה מרטירוסוב התחילה לדגמן לפני 7 שנים והספיקה לעבוד לא מעט, אבל השנה האחרונה הייתה השנה שלה. הייתה שנה מדהימה באמת, מאוד עסוקה, מאוד עמוסה, בהמון עבודה ועשייה, שנה מדהימה. אני רק יכולה להגיד שאני ברת מזל. אתר האופנה סטייל ריבר בחר בה כפרזנטורית שלו, וגם היא לא פוסחת על טרנד הקניות אונליין. יש לי אובססיה קשה למשקפי שמש, שזה יש לי מגירות, דברים מטורפים. בעצם איזושהי כתובת אחת לגולשת להיכנס ולעשות כל רכישה שבא לה. בעצם מחליף את הקניון או הרחוב. היא רק בת 26, אימא ל2, ואיכשהו מצליחה לגרום למקצוע אימהות לראות כל כך פשוט ופוטוגני. בדרך כלל חוזרים אחרי יום צילום, אתם מרים רגליים, אצלי אין דבר כזה, אני חוזרת לשתי בנות, צריכה לתקתק אותם. אני כל כך אוהבת את מה שאני עושה ואת מה שיש לי בבית, שאני פשוט רק מחכה לזה. לאימי הגדולה שלי יש סי מאוד גדול, זה בערך מריבה כל בוקר, שזה היום אני מחליטה, מחר את מחליטה. היא מבחינתה רוצה רק שמלות מסתובבות. כאילו גם אם אני מביאה שמלה מהממת והיא לא מסתובבת, זה פשוט נפסל. אניה גם מתחזקת חשבון אינסטגרם צבעוני ואקלקטי, ומקפידה לתעד כל שלב בצילומים שלה ובחייה. זה התחיל בתור תחביב, כי אני נורא אוהבת לצלם, ואני בוחרת לחשוף את הדברים האלה לעיני כולם, כאלה שעוקבים אחריי. לא תיארתי לעצמי שהכמות תהיה כזאת, אתה יודע, זה התחיל ממש מכלום, וזה מה שאני בוחרת לעשות, אני בוחרת לחשוף, אני בוחרת בדברים האלה. אני פחות עוקבת אחרי כל מיני דמויות אייקוניות מפורסמות, יותר אחרי חברים שלי ויותר אחרי אנשים שהם קרובים אליי, פחות אחרי כל מיני דמויות כאלה, אתה יודע, מפורסמות, זה לא עושה לי את זה. בינתיים היא ממשיכה לפתח את הקריירה ובוחנת כל מיני כיוונים, ומבחינתה הדוגמנות תמשיך עוד זמן מה. אנחנו עובדים עכשיו על איזשהו בלוג שהולך לצאת, קצת לא יודעת אם מותר לי לדבר או לא. שאת הולכת לכתוב? כן, אני גם כותבת, אז אני פונה לצד הזה של הכתיבה, משלבים אותו בשילוב עם אופנה. יש עוד כמה פרויקטים בהמשך שאתם תראו. אני אמשיך לדגמי, נראה לי, עד גיל 90. נראה לי. יותר מדי אוהב את המקצוע. בעיה. אז מסתבר שנמשיך לעקוב אחריה עוד הרבה מאוד זמן. ומדוגמנית מצליחה אחת לדוגמנית מצליחה אחרת, צוות האולפן שלנו התקשה להישאר אדיש לנוכחותה של לירז דרור. היי לירז. היי. קודם כל מזל טוב על מעבר הדירה, ברוכה הבאה לתל אביב. תודה רבה. איך המרגש? הכל כרגיל, הכל טוב, הכל מעולה. כן, כבר מרגישה מקומית? עדיין לא, ייקח לי עוד קצת זמן. את יודעת, עם כל הנסיעות שלי לחול, אז זה עדיין לא מרגיש לי הבית. בסך הכל עברתי לפני 3 חודשים. אבל אני מקווה שבקרוב זה ירגיש בית. גם אני. עברתי מהרוס לקראת החתונה שלכם שהולכת ומתקרבת. את חושבת שהעובדה שדגמנת
אין ספור שמלות קלה, הקלה עלייך או הקשתה עלייך בבחירת השמלה? אני חושבת שזה משהו שמאוד הקשה עליי. ידעתי בדיוק מה אני רוצה, אבל ידעתי גם בדיוק מה אני לא רוצה. וקשה מאוד למצוא את זה. הבנתי אותך. תראי, הייתה לך שנה מאוד מוצלחת בארץ עם הקמפיין של קסטרו ושל טפוזינה, אבל עיקר העבודה שלך באמת בחול. נכון. איפה הכי הרבה? בעיקר באירופה. אני נוסעת המון ללונדון, למילאנו, לגרמניה, הולנד הייתי לא מזמן. ממש בכל מקום אפשרי. כמה פעמים היית בחול בשלושת החודשים האחרונים למשל? בשלושת החודשים האחרונים אני חושבת שבערך חודש וחצי מזה הייתי בחול. חצי מהזמן שלי אני בחול, חצי בישראל. וואו, את הקמפיין של לנקסטר שעלה כבר ראינו, את באמת מאוד שזופה שם, כנראה שהמוצר עובד כמו שצריך. לקמפיין הספציפי הזה שלחו אותי שבועיים לפני שהתחילו לצלם כדי שאני אספיק להשתזף באי קורסיקה שבצרפת. לרחם עלייך? לא, היה לי ממש כיף, אני חייבת לציין. כן, בדרך כלל דוגמניות אומרות שהעבודה נורא קשה, אבל אם שולחים אותך לאי להשתזף, אז אין מה להתלונן. העבודה קשה, אבל יש כל כך הרבה הנאות איתה. שמענו שגם עומד לצאת לך קמפיין נוסף בקרוב. הצטלמתי לא מזמן לטומי. טומי זה טומי אילפיגר. נכון. אני מדברת איתו כאילו כבר חבר, חבר של טומי. כן. והולך להיות הקמפיין של וישי שהולך לצאת עוד מעט ועוד הרבה דברים אחרים, אבל אני לא כל כך יכולה לדבר עליהם כרגע. איך היה בצילומים של טומי אינפיגר? אני רוצה לשמוע קצת פרטים. היה מאוד כיף. שבוע שעבר צילמתי הלבשה תחתונה בשבילם. הייתה אווירה מאוד טובה על הסט. הצטלמתי אני עם עוד דוגמן אחד, וכל היום בעצם היינו די ערומים, אבל בשאר הזמן הקפדנו לשים חלוק ו... מה הרוס אמר? זה העבודה שלי, הוא יודע את זה. הוא צריך להיות רגיל. כמה שנים את כבר מדגמנת? מגיל 14. נו, ואתם גם ביחד מגיל 14. נכון, אבל אני חושבת שגבר לא מתרגל לדברים האלה, שגם אנשים אחרים רואים את האישה שלך בחזייה ותחתונים. פשוט תגזרי את הדוגמן שלצידך מהתמונות ותראי לו רק את הצד שלך. אפשרי. חוץ מהלבשת תחתונה, צילמת לטומי אינפיגר עוד משהו. נכון, צילמתי את קו הטיילורד שלו, שזה בעצם כל הדברים היותר מחויטים, שמלות קוקטייל, כל הדברים שהם יותר לערב. יוצא לך גם לפעמים לפגוש את המעצבים, נגיד הוא היה על הסט? הוא לא היה על הסט, אבל כן יצא לי בעבר לפגוש מעצבים אחרים. אם זה ולנטינו, שפגשתי אותו עם שמונת הפיקינזים שלו. הוא היה עם כולם? כן, הוא היה עם כולם. הצלחת ללחוץ לו את היד דרכם? הוא די החזיק, את יודעת, ניסה לשמור עליהם איכשהו, לא בדיוק הצליח, אבל כן, ישבנו, אכלנו גם ביחד, היה מאוד כיף. יפה. תגידי, שקלת פעם לעבור לגור בחול לתקופה ארוכה? את יודעת, את מצטלמת רוב הזמן שם. לא עדיף לפתח גם את הקריירה שם? הציעו לי בעבר לעבור לגור בחול, עוד כשהייתי בבית ספר, ואמרו לי שיעבירו את כל המשפחה שלי ואת החבר שלי ויסדרו לנו שם בית, אבל זה משהו שאני מאוד מתנגדת אליו, ואני חושבת שזאת הארץ שלי ואני צריכה להישאר פה. פטריוטית, אהבתי. קצת. לסיום, הגעת למקום הרביעי ברשימת 10 הדוגמניות המרוויחות של ישראל על פי מגזין פורבס, עם הכנסות של מעל ל2 מיליון שקלים. יצאת למסע שופינג מטורף? לא. לא שאני יכולה לספר לך עליו. הבנתי. את לא רוצה שישמעו, את שומרת את זה בצד בבית. אני לא אומרת כלום, אני נמנעת מלהגיב. תודה רבה, לירז. תודה לכם. אני מזכירה לכם להמשיך לעקוב אחרינו באינסטגרם ולתייג אותנו בלוקים הכי אופנתיים שלכם. בהמשך גם נגלה לכם למה. ונסיים עם הילד הרע של עולם האופנה, ג'ון גליאנו. אולי אם הוא היה מדבר קצת יפה על היהודים, אז היינו פותחים איתו את התוכנית, אבל כעונש הוא מקבל את הרולר. זה ראיון ראשון שלו מאז התקרית האנטישמית, ואחרי תקופה ארוכה בגמילה, נראה שהוא חזר רגוע ומפויס, ושהשינוי שעבר הוא לא רק פנימי, אלא גם חיצוני. שימו לב. You recognize that what you said was hateful, vile, anti-Semitic? Of course. You do? Yes. And you apologize to everybody? In the sight of those words, in the sound of those words. I do. I apologize and I am trying to make amends in the best way that I can. As a result of what happened, I have been able to spend some time on myself, understand these emotions that I couldn't express, the difference between emotions and feelings and how I can change that. Before I would be upset or angry and it would go on for 4 days or 5 days. Now I know that I can change that. I wasn't aware of that before. I mean, I could, there's many things like that.